שלום לכולם, סרטון הדגמה קצר, איך מבצעים מחירה של מטבע קריפטו בכספומטים של ביטקוין צ'יינג'. אנחנו נבצע מחירה של 100 שקלים של איתריום. אז יש לנו אופציות ביטקוין, ביטקוין קאש ואיתריום. אנחנו נבחר איתריום ומחירת איתריום. נקבל את תנאי השימוש ונקליד מספר טלפון לצורך קבלת קוד שיגיע לנו ב-SMS. ממש תוך כמה שניות מקבלים קוד ונקליד אותו. אישור. עכשיו הכספומט שואל אותנו כמה נרצה למשוך. אנחנו נמשוך 100 שקלים. קאש אאוט. מעולה. ניכנס לארנק שלנו, נבחר באיתריום לצורך העניין, ושליחה. נסרוק את הברקוד. יש ארנקים שמשלימים את הסכום אוטומטית, יש ארנקים שצריך לרשום ידנית. פה אנחנו נרשום את הסכום שמופיע לנו על המסך. ושליחה. נחליק לאישור. מעולה. השליחה התבצעה בהצלחה. ברגע שהמערכת קולטת שקרתה פעולה, הכסף יוצא באופן מיידי מתחת ל-1,000 שקלים, וצריך להמתין לאישור ראשון מעל 1,000 שקלים. וקיבלנו 100 שקלים חדשים, קל ופשוט.